אז מה קורה חברים? שוב פעם אני עכשיו נכנסתי, עכשיו התחיל סרטון, פשוט התעכבתי, לא עוד סרטון, סליחה, אבל אנחנו נתחיל אותו. אז נו, סליחה, ופתחנו פה, היינו בספייק, אבל קצת התקדמתי, משהו כזה, אז בואו נפתח. מי הספיק על ההתחלה, אוקיי, זה התקדום טובה. רגע טוען, אני מצטרף. אפיק, טוב. התקדמות טובה. או, לג'נדר, הסטאר השלישי. בוא נראה את זה. בודי! זה נכון. אז אני יכול גם לעשות. אני יכול לעשות גם עוד מלא דברים. זה לא רק שתי חלקים, זה